גבירותיי ורבותיי, אני מתכבד להזמין לבמה את מר דוד גולברי, נשיא חברת גולברי. ערב טוב לכולם. משפחת גולברי המורחבת, עובדים, ספקים, לקוחות, אנשי תקשורת, עיתונאים ואורחים יקרים. אני רוצה לנצל הזדמנות זו ולאחל ברכות והצלחה בהמשך הדרך לשני שותפיי, מנכ"ל החברה מר משה גולברי ומעצב החברה מר יעקב גולברי. ומעל הכל, לאמנו היקרה רבקה גולברי, אמא, ערב טוב, שנה טובה. חברת גולברי ממשיכה במסורת של צוגות אופנה מהגדולות בארץ באמפיתיאטרון קיסריה, בשילוב של אופנה ומוזיקה, והערב ייפתח בצוגת אופנה מרהיבה, ולאחר מכן נהנה מהופעה של להקת אתניקס וישי לוי. חברת גולברי שמחה לארח את הפרזנטורית איילת זורר, אשר כידוע לכם לאחרונה קיבלה תפקיד מרכזי בסרט סופרמן, בו היא מגלמת את אמו של סופרמן. לאחר מאמצים עילאיים הצליחה להגיע לפני שעות אחדות הישר מסט הצילומים ולהיות עמנו הערב. כנראה שהיא צריכה להיות סופרוומן. ערב טוב איילת. שנה טובה. אנחנו גאים בך ומאחלים לך הרבה הצלחה בהמשך הדרך. חברת גולברי שמה לעצמה כמטרה להמשיך ולהיות חברה מובילה עם האופנה העדכנית והמתאימה ביותר לאישה הישראלית. רשת גולברי פרוסה היום בכל הארץ, מאילת שבדרום ועד קריית שמונה שבצפון. במהלך השנה האחרונה פתחנו עוד 10 סניפים נוספים במרכזי קנויות מובילים, ואנו נמשיך ונפתח בכל מקום שיתיק למותג גולברי. חברת גולברי נמצאת בשנה האחרונה, כמו בשנים קודמות, במגמת צמיחה בהיקף הפעילות. אנו מתנצלים כי ישנם לקוחות רבים שלא הצליחו להשיג כרטיסים לערב זה. הביקוש לכרטיסים לאירוע משנה לשנה גובר. אני רוצה להודות לכל עובדי החברה שתורמים ביום-יום, כל אחד בתחומו, להצלחתה ופיתוחה של החברה, במיוחד לאחותיי מרים ואורלי שאיתנו מתחילת הדרך. ומעל הכל, אני רוצה להודות לשלוש נשים שכל השנה תומכות דוחפות אותנו להצלחת החברה, והן נשותינו אסתר, שושי ואילנית גולברי. לפני שאסיים, לא נשכח את גלעד שליט ונאחל לשובו בקרוב. אסיים בברכת שנה טובה וערב מהנה. תודה רבה לכם.
a soñar, fácil es imaginar esta humanidad. Vibra mi mente al pensar en la posibilidad de encontrar un rumbo diferente para abrir de par en par los cuadernos del amor del gauchaje de tomar.